העניין של השליחות בעצם. מה? הרי הרבי אומר, היה פעם, שומע אברהם, הרבי אומר שפעם היה איזה אחד ששאל את הרבי, עד מתי אני אהיה שליח? אז הרבי ענה לו, עד שהאדמו"ר הזקן יבוא לכל פינה ופינה בעיר שלך, וירגיש נעים בכל פינה ופינה בעיר. אז עכשיו אתה, מבחינתי, יכול להיות שפה מישהו אחר מגדיר את עצמו, או מגדיר מישהו אחר שליח, מבחינתי אתה השליח של, של רחובות, אברהם. לא שאתה שליח הרשמי, יש שליחים רשמיים ויש שליחים סמויים, אנדרקאפר. אז אני רואה בך דאבל או סבן, נכון, כל יהודי הוא שליח, דאבל או סבן סבן. אני שואל אותך אברהם, האם האדמו"ר הזה כן יכול להרגיש עכשיו נעים בכל פינה ברחובה? או ברחוב ששת הימים? איך אתה ברחוב עוד כן? שאלה ראשונה. שאלה שנייה. ראשונה בליינד ענית, יאללה. מה? שאלה שנייה. אין, אתה מרגיש נעים ברחובות? אני אוהב את רחובות, בת כמה שנים. אני נולדתי בצפון תל אביב, איך תאמין? הנה הוא בא מהצפון והוא אוהב את רמת אביב, אתה מבין? אני לא מסוגל, אתה לא אוהב את האזורים האלה. רמת אביב יש הרגשת צפון. רמת אביב, בניינים וכל מיני כאלה ופיפים. עכשיו יש הוראה נוספת של הרבי, יש הוראה נוספת של הרבי, שכל שליח של חב"ד, איפה שהוא נמצא, צריך להכיר את כל אנשי עירו באופן שלא להגיד להם היי שלום, כמו שהוא אמר, להגיד שלום לשכנים, נכון שזה יפה, אבל הרבי אומר שלהגיע למצב שאתה מזמין לפחות את כל אנשי עירך לקפה בבית ומשדל אותם ללמוד איתך חסידות. וזה מה שהרבי אמר? כן. את כל אנשי עירך? אמר לך? לא, לכל אחד שהוא שליח בעיר מסוימת. את כל אנשי עירך? להשתדל להזמין את כל אנשי עירך לפחות לשמוע את זה. הם אוהבים עליך פה. לשתות איתם, לא, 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 לא אמר קוראים. אנשי עירך, שמועים על כל שיש לך. כך רבי אומר, כל שליח, כל שליח. אם יש שליח... יש פה קהילה של אלפי חבדניקים, ופה יש קהילה של... הרבה קפה. לא הרבה קפה, אל תפס על הקפה. 75 מטר מרובע. אלא, לא, לא, הכוונה בנפש. בנפש, אולי תנועה כזאת בנפש? כן, אני ישבתי עם כל בן אדם עם איזה כוס... נוח. חד זמני, זאת אומרת, זה יכול להיות פרץ גם כן, לא רק ימים משנים טובות. כן, יש לך זמן, אתה מבין? יש לך זמן להריץ את העסק כמה שנים שאתה רוצה, אבל השאיפה צריכה להיות טובה. אתה מבין? על חינוך, זאת אומרת, על חינוך. כאילו להכיר את כל... כל אחד להכיר, לא ברמה של... ברמה של לחיים אולי, ברמה של... אה, ברמה של... כוס קפה, כן, כן, תה אפילו. כוס קפה עם עוגה. אני רוצה להגיד לך, ברוך השם, אני ושימשון זכינו קצת ללמוד קצת ביחד דבר מלכות. הוא מביא עוגה, יש לו עוגה כזאת טעימה, ושים קפה אצלו בבית. תהי, תהי, ילד, תהי קפה, תהי צמחים. לא, אני יכול להגיד לך שזה מוליד הרבה שפע בכלל, בכל היישוב כולו. אחרי שאנחנו יוצאים מהשיעור, אני מרגיש שהאור של הרבי נכנס לכל הבתים בנווה דניאל. עכשיו יש שיחה, עכשיו, רגע. והרבי, עוד דבר, נקודה אחת של הרבי, הרבי אמר ש... שאלה שלי, הרי חשב אותו, עד מתי אני אשאר פה בכל זאת? כן, עד מתי אני אשאר? הוא בן 20, 30, 40, ילד, 2, 3, 4, 5, הוא מחתן את הילד שלו, אז מה? אה, למסוד, רבי אמר... אתה יוצא העירה? כן. שליחות? עשתי, אה? עשתי איתך. איך אתה תזכיר? אין לך רכב? אין ספורים, אה? איך אתה תזכיר? אשמה. עכשיו רגע, רגע, עכשיו הגענו לפאנצ'. אז אם המהות שלנו להיות שליח, חיים וחיים, אם המהות של כל אחד ואחד מאיתנו פה להיות שליח, מה זה להיות שליח? מה זה להיות שליח טוב? אז הרבי אומר, זה הרבי אומר לא לשבור, לא לשבור לאנשים את השיניים. לא, הרבי אומר לא, שמע טוב, הרבי אומר לא לשבור לאנשים את השיניים, כן? ולא לנעוץ באנשים ציפורניים, אלא להפעיל את השיקול דעת של רבי אליעזר.
שאליעזר היה עבד אברהם, זה שדבר מלכות שלמדנו לפני שבועיים. שהיה לו את השילוב של כן להעביר את המסר, אבל גם להפעיל שיקול דעת עצמי. זאת אומרת, לא עיקר לסמן בי שעשיתי את השליחות שלי, אלא לפעול גם על דעת עצמך, שהשליחות תצליח. איך רואים את זה בליעזר? תשאל איך רואים את זה בליעזר? איך רואים את זה בליעזר? בליעזר, כשרבקה באה ואומרת לו, תשמע, הוא אומר, הוא עושה לו את החישוב הזה, הוא אומר, אתה שומע? אלון, עבד אברהם אנוכי. תשמע, איך? אלון, אלון, שאלו פה שאלה חזקה. איך רואים בליעזר שליעזר הפעיל שיקול דעת עצמי שהשליחות שלו תצליח? עבד אברהם אנוכי. הוא אמר על רבקה, מי שתשתה וגם תגיד לגמלאי לשתות, אותה ידעתי ש... אשת חסד, אני מגייס אותה ליד. עכשיו, כשהוא נכנס לבית אביה, לבתואל ולבן, אז לבית אביה, בתואל ולבן, הוא אומר להם, תשמעו, קודם כל שאלתי אותם מה שמך, ואחר כך ששמעתי שהבת בתואל, אז אני שמתי עליה את התמידים ואת הכל. אז אומרים שהוא שינה, הוא לא עשה את זה ככה, ובאמת התורה אומרת שזה לא עשה ככה. אלא, הוא קודם כל שם עליה את התכשיטים, ואחרי זה הלך ושאל מי את. הוא כקניין. תלת אותה, בקיצו, תחת אותה. רגע, שנייה, אני שואל את השאלה, איך הוא שיקר? זה שקר. אתה קודם כל שמת עליה את התכשיטים, ואחרי זה אתה שאלת מי את. וגם אפשר להביא עליו ביקורת, אולי אתה שם תכשיטים על מישהי שלא שייכת בכלל וזה. אומרים שבשידור מותר לשקר פעם אחת. יש פה בעיה. אז מה התשובה? אז אומרים ש... וזה רק להשתתך מומת. האמת היא... רק להשתתך? האמת היא שהרבי אליעזר ידע שרבקה, שהוא ראה שמיים עולים לקראתה, אז הוא הבין שהיא שייכת לאברהם, שייכת למשפחה שלו. עם המשפחה. אז במילא הוא כבר ידע שזו רבקה, ובמילא כבר הוא שם עליה את התכשיטים. אבל כשהוא בא אל בני ביתה, מה להם ולדברים כאלה, יודעים שאברהם דיבר אליהם בכלים שלהם? איך מדברים אליהם בכלים שלהם? קודם שאלתי.